עד אלה סלקה בנורה בת שינבה. עץ שלא נתפסת בו האור, בועטים בו. מה הפירוש? אדם שלא נתפסת בו אש התורה, צריך לבעוט בעצמו. מה זה לבעוט בעצמו? להקות את עצמו ולצוק על עצמו ולהגיד לעצמו, בואי נעד מתי תהיה שקרן. מה אתה משחק אותה דעתי? תגיד לעצמך ככה, כן. סיפרתי לכם שפעם מישהו עבר מתחת לבית לביתו של מרן הסטייפלר, עליו השלום, רבי ישראל יעקב קניאבסקי, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, שהיה קודש קודשי. הוא עבר מתחת הבית שלו והוא שומע צעקות. הסטייפלר שהיה צועק, הוא היה צועק, הוא לא שומע טוב. שמה, ראיתם פעם מישהו שמדבר איתך ויש לו אוזניות והוא שומע מוזיקה? מה אני, מה אתה צועק? הוא לא מבין מה אתה רוצה. אז הוא, כשהוא לא היה צועק, הוא היה צועק. כשהוא היה צועק, אז הוא היה צועק. אז הוא עובר מתחת הבית של הסטייפלר, הוא שומע צעקות, שומע את הסטייפלר צועק. מה זה? איך אתה מתנהג? אמר, וואו, בטח על מי הוא צועק? זה התנהגות זה? מה, ככה נראה תפילה? זה לימוד תורה זה? זה דרך ארץ, זה בינות? מה יהיה איתך יעקב ישראל? איך תבוא לשביים? תתבייש לך! זיו שקיר ישב ככה, פחד לזוז. אומר, אם הרב צועק על עצמו, הוא אם הרב הודיע, נותן לי גרזן במוח. וואה, עלינה, הוא צועק על עצמו. הוא עומד שם במשך רבע שעה, והרב צועק על עצמו צעקות נוראות. מה זה? איך האלה אל אבי, מה אתה חושב לעצמך? אתה חושב שאתה בעל הבית פה? שכחת שיש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה, וסוף דבר הכל נשמע את האלוהים, ירב את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, ויש דין ויש דיין, אז עתיד יתת דין וחשבון על כל מעשה קטן וגדול שמו, שהוא מעשה קטן ולא גדול, לא נעלם. אין דבר נעלם ממך ונסתר מנגד עיניך. שום דבר לא נאבד, שום מחשבה, שום הרהור, שום דיבור, שום תנועה. אז איך אתה מתנהג? הוא צועק על עצמו. זה הצדיקים. הרשעים? שזה קול אני. אני אומר לך, אני קול. אתה קיל אח שלי, לא קול, קיל. אתה מת. שעים בחייהם כי רואים את זה. רבותיי, אדם צריך לדעת לנער את עצמו. כשאדם מנער את עצמו ויוצא ממנו האבק, הוא נהיה נקי.